כן, זה זה. עכשיו, צריך שיהיה בן אדם ידנית שישריין, שיגיד, זה שייך ללבנון, זה שייך לקוקס, זה שייך לא יודע, למשהו אחר. זה אתה מנהל את זה, לא? אני לא רוצה לנהל את זה, אז אני נותן אפשרות לכמה אנשים בודדים לנהל את זה. אני גם יכול לנהל את זה, אבל אני לא רוצה שזה כאילו יהיה אני. זה יכול להיות גם בונה משימות או דברים, אין לי מושג, סתם זורק. מישהו שאחראי על המשימה שלו. הרעיון הוא שאם נעשה באמת רצף של משימות תחת קמפיין, שיהיה כמו ב-SEOW, הגדגת של כמה משימות, שבן אדם יוכל לראות את זה שלו, אנחנו זוכרים, ב-SEOW היו דרגות לאנשים. אז אם נגיד, ממשימה למשימה הייתה עולה לך דרגה, אז הייתי פיל כניתנת, אחרי זה הייתה קוטר, אחרי זה נותנת רונר, אחרי זה ברנון. כל פעם שאתה מת, אתה גם מתייחס לך, כאילו מתייחס לך כל הסקור הגדגתי מתייחס, ואתה מקבל דרגה טוב. זה פשוט רטיבסטיק, אני מסגים את הקוד, הקוגנו, כן, כן. מה נכנו. היות פה הרוב המשימות לא יהיו